חברים כולם, שלום רב, שמי מיכאל, והיום נעשה סקירה על פלס לייזר חיופר SO4CG. זה בעצם טופ של הסין, ניתן לרכוש אותו באלי אקספרס, ניתן לרכוש אותו באמזון, ואנחנו נעשה היום סקירה על המכשיר הזה ואנחנו נראה מה מיוחד בו. קודם כל הוא הגיע ככה במזוודה כזאת, נפתח את המזוודה. בתוך המזוודה יש לנו ספר הדרכה כמובן, מתקן מתלה, שלט, סוללה ניתנת, סוללות AA בתור גיבוי בנוסף לסוללה ניתנת, כבל טייפ C מתן, לוחית חיבור למתלה, מידון עם מגנט, פלטפורמה להרמה וכמובן לייזר עצמו. אז נתחיל ישר מדברים מעניינים. מה יש מיוחד במכשיר הזה? קודם כל יש לו מסך. במסך ניתן לראות מצב של הזוויות. יש פה ציר X, ציר Y, ואנחנו יכולים לראות מצב של הזוויות ולייצר זווית באופן מדויק. בנוסף על המסך יש כאן אינדיקטור של הסוללה, אנחנו יכולים לראות מה המצב של הסוללה. כאן יש לנו את המנעול שמסמן לנו מצב של הפלסים, אם פלסים במצב פתוח או שפלסים במצב נעול. כאן בעצם יש טומבלר שנועל את הפלס. עכשיו ניתן לנעול את הפלס ולהדליק מכשיר עם לחיצה ארוכה של הכפתור במצב שפלסים נעולים. כאן יש ציר X, ציר Y, ואנחנו יכולים עכשיו לסובב את המכשיר ולייצר זוויות. תסתכלו, נגיד כאן ציר Y, 13, 14, 16 מעלות, מסובב לפה, ציר X, 12, 13, 15 מעלות. כמובן שרוצים לייצר זווית, לא עושים את זה באמצעות ידיים. יש מתקנים מיוחדים, יש חצובות, יש מתלים מיוחדים וכו'. כאשר פלס נמצא במצב כבוי, לייזר מעובב כל כמה שניות. הוא מזכיר לי שפלס במצב כבוי, שאני אדע ושאני לא אעשה טעות במידה ואני צריך את הפלס. אז עכשיו אני מחזיר את הפלס באמצעות טומבלר למצב פתוח. עכשיו מכשיר מצפצף כי הוא לא מפולס. אני מניח אותו על שטח שיחסית ישר והוא כבר מתפלס לבד. זה בעצם מצב של המסך וכל מיני נתונים שיש פה. דבר מיוחד נוסף שללייזר הזה יש קרן נוספת. תסתכלו כאן למטה. יש כאן למטה קרן לייזר נוספת שהיא נמצאת ממש 1.5 סנטימטר מהרצפה, והקרן לייזר שנייה נמצאת כאן 13 סנטימטר מהרצפה. לרוב הלייזרים יש רק 3 קרנות, אחד אופקית, אחד אנכית ועוד אחד אנכית שיוצרת כאן הצלבה של 90 מעלות. ולמכשיר הזה יש עוד קרן אחת נוספת שנמצאת למטה פה 1.5 סנטימטר מהרצפה. זה בעצם לעבודה עם ריצוף וכו'. זה יכול להיות ממש מצוין. דבר נוסף, למכשיר הזה יש שלט. שלט גם ניתן להטעין על ידי מתן טייפ C. לוחצים לחיצה ארוכה על הכפתור, ועכשיו שלט במצב פעולה. כאשר שלט מעובב, זאת אומרת שהוא לא מסונכרן עם המכשיר, כנראה מכשיר במצב כבוי. כאשר מעובב אדום, זאת אומרת שסוללה הולכת להיגמר. אז ככה אני יכול לשלוט בכל הקרנות, נגיד ורטיקל, לכבות את השנייה, לכבות את שניהם, להדליק את שניהם. H זה הוריזונטל, כיבוי של התחתונה, כיבוי של העליונה,
וכיבוי של שניהם והדלקה של שניהם. מבחינת השלט, כאן יש PV, יכול להדליק PV, PV זה לא רלוונטי לעכשיו, זה עבודה עם רזיבר. מה זה רזיבר? זה ממילה לקבל, to receive, וזה לעבודה מחוץ לבית, כאשר יש שמש חזקה ולא רואים את הקרן לייזר, ניתן לעבוד עם הרזיבר. רזיבר ניתן לרכוש בנפרד גם של החברה חיופר. כרגע אין לנו את זה, אז זה לא אקטואלי. שתי כפתורים האלה לא רלוונטיים, לפי מה שאני הבנתי מיצרן, זה לדגמים הבאים שיצאו בעתיד. וכמובן ניתן לכבות את המכשיר ולהדליק. שלט עובד על בסיס בלוטוס, כמובן טווח העבודה שלו זה כמו טווח עבודה של בלוטוס. בנוסף לשלט ניתן להתחבר ללייזר באמצעות בלוטוס. דרך הסמארטפון להוריד אפליקציה של חיופר, ככה היא נראית. פה כל הדברים האלה כרגע לא רלוונטיים, נכנסים כאן ללייזר, יש לי לייזר, כאן במסך אני יכול גם לראות את המצב של הזוויות, ואני יכול לשלוט בכל הקרנות בנפרד. בעצם זה כמו שלט, אבל קצת יותר טוב, כי כאן כל קרן בנפרד אני יכול לכבות להדליק. יש לי שתי קרנות הופכיות, אחד תחתונה, שנייה עליונה, בעצם, וכאן יש לי את הקרנות אנכיות שאני יכול לכבות או להדליק. בנוסף, כאן יש את ה-PV, אמרנו כרגע זה לא רלוונטי, זה עבודה עם רזיבר, וכאן יש לי את המצב של הסוללה. כרגע יש לי 25% של הסוללה. וכאן כמובן כיבוי והדלקה של המכשיר. זה מבחינת הסמארטפון ובלוטוס. תראו, מבחינת הנתונים יבשים, מכשיר הזה עובד לטווחים עד 20 מטר, עם רזיבר ניתן לעבוד עד 60 מטר, וסטייה שיש במכשיר, לפי דיווח של יצרן, זה 2 מילימטר ל10 מטרים. 2 מילימטר ל10 מטרים זה בעצם סטייה כמו ברוב המכשירים. מבחינת הסוללה, כאן יש סוללה ניתנת. אפשר להטעין את הסוללה בנפרד, כמו במברגות. אפשר להטעין את הסוללה שהיא יושבת בתוך המכשיר. פה יש גם כניסה של Type-C. ובנוסף, אם נתקעתם גם בלי סוללה וגם בלי מתן, ניתן להכניס את המתאם. יש מתאם עם 4 סוללות AA. גם מכניסים. ובעצם אנחנו יכולים לעבוד עם סוללות AA. אז בעצם 3 מצבי עבודה: סוללה ניתנת עם מתן ישירות מהרשת של החשמל, מהשקע, ומצב שלישי עם סוללות AA דרך המתאם. עכשיו זה מסמן לי כאן שלייזר עובד מהסוללות דרך המתאם. מכשיר מצפצף כי הוצאתי אותו מהאיזון. מניח אותו על שטח שיחסית ישר והוא מתפלס לבד. מבחינת המכשיר, ככה הוא עשוי מפלסטיק רך, פלסטיק סופט, או שאיזה סוג של גומי קשיח, אבל משהו מושקע, לא משהו זול. כאן יש מגיני זכוכית מאלומיניום, וזכוכית יושבת עמוק בתוך המגן, ככה אם מכשיר ייפול שזכוכית לא תישבר, וזה באמת דבר חשוב, כי כבר היה לי מכשיר לייזר אחד שהתרסק וזכוכית נשברה. כאן זכוכית יושבת עמוק בתוך המגן. כאן בחלק התחתון של המכשיר יש חיבור 1/4, שבעצם ניתן לחבר את זה לכל חצובה. זה מתאים לכל חצובה, וזה גם מתאים למוט רצפת תקרה שיש לי.
כאן יש פלטפורמה של הרמה, בעצם ניתן להעלות אותה או להוריד. עכשיו נעלה את הלייזר ואני אגיד בדיוק עד איזה טווח אפשר לעבוד. נדליק. את הגוריזונטלי אנחנו לא צריכים, רק את התחתון. בעצם ניתן לעבוד עד 10 סנטים מהרצפה, ניתן לעבוד עם הפלטפורמה הזאת, ובאמצעות גלגלת כמובן ניתן לכוון את זה למצב שאתם צריכים באופן מדויק. דווקא אחלה דבר, אני חושב שבעבודה עם הריצוף, עם הרצפאות, זה יכול להיות מצוין. בנוסף יש מתלה, למתלה יש שני מגנטים חזקים, ניתן להתמגנט לעמודים מתחתיים, לקונסטרוקציות של גבס, לתעלות של מיזוג אוויר. אם אין אפשרות להתמגנט לשום דבר, פשוט מחברים לוחית עם שני ברגים, או פה או פה, ואז מתמגנטים ללוחית עצמה. אני בדרך כלל לא עובד עם המתלה גם ככה, אני מעדיף לעבוד עם מוט רצפה תקרה. יש לי סרט על מוט רצפה תקרה, יש לו יתרונות שאני יכול לעבוד לכל גובה שאני רוצה. אז תראו, כאן זה מודולרי. מתלה מתחבר לראש של המכשיר, הוא יכול להתחבר מקדימה, מאחורה, מתלה יכול להתחבר מהצד. כאן אני יכול להזיז את המכשיר על הזרוע הזאת, תסתכלו ככה, פשוט לוחץ על הכפתור, הזזה מהירה. אם אני רוצה הזזה איטית, לכוון את זה על המילימטר, אני יכול באמצעות גלגלת הזאת, בעצם להזיז את המכשיר קדימה אחורה על הזרוע. כאן גלגלת הזאת השנייה, זה בעצם סיבוב פה מסביב לציר, וכאן גלגלות האלה זה בעצם נותנות לי אפשרות להוציא ימינה ולהוציא שמאלה, אבל לא הרבה, סנטים. כאן גלגלת הזאת היא נותנת לי אפשרות להלמיך את הזרוע או להעלות את הזרוע במידה וקיר רקום ומכשיר לא מצליח להתפלס. כאן יש פלס, אז אני יכול לפלס את הזרוע, להעלות אותה למעלה, יותר למטה, במידה וחלק שאתם חיברתם אליו את המתלה, חלק הזה עקום, אז ניתן גם פה לאשר באמצעות גלגלת הזאת. אז כרגע לייזר כאן נמצא על החצובה בעצם, ואני יכול לשחק עם הזוויות. כאן זה קרן עליונה, קרן תחתונה הופכית, יש לנו כאן אחד אנכית, ובעצם באמצעות זוויות ניתן, באמצעות חצובה ניתן לייצר את הזוויות. אז נגיד אני רוצה עכשיו לייצר זווית 45 מעלות, וכאן בעצם ניתן לראות את הנתונים, איך הם משתנים בהתאם להורדה או עלייה של המכשיר עם החצובה. חברים, הסקירה שלנו נגמרה. ככה מבחינת העלות, הלייזר הזה עולה יחסית יקר ללייזרים אחרים שיש בסין, באלי אקספרס. הוא עולה $195 פחות או יותר. בנוסף אני גם שילמתי מכס 190 שקל. אז אם לקנות או לא לקנות, זה החלטה שלכם נטו, החלטה שלכם אישית. בכל אופן, אם מישהו מעוניין לרכוש או לעיין בנתונים, אני משאיר קישור בתיאור מתחת לסרט, קישור למכשיר הזה. בנוסף, בהמשך אני רוצה לעשות גם סקירה על הרזיבר, להזמין רזיבר ולראות איך הוא עובד מחוץ לבית בתנאים של שמש.
תודה רבה לכם על הצפייה, אם אהבתם את הסרט תשימו לייק, אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אשתדל לעשות עוד סרטים נוספים בהמשך. עוד פעם, תודה רבה על הצפייה ולהתראות.